האם אתה היום, מר בן גוריון, רואה זאת? האם אתה היום מכיר בקיומה של ישות פלסטינאית ערבית כאן? אם כן, העניין השם פלסטינה זה רמאות, זה הומצא על ידי היוונים. ליוונים היו חשבונות מהיהודים, כי היהודים ניצחו אותם במלחמה. אז הם לא רצו שהארץ יקרא בשם יהודיה, ברומאית. והם המציאו את החוכמה הזאת של פלישתים. היו שם יישוב פלישתים, כלומר יוונית, זה יוונים, שישבו על יד ים התיכון בדרום, אז אמרו, נקרא לכל הארץ הזאת פלסטין. אבל לא הייתה מדינה פלסטינאית, לא הייתה אומה פלסטינאית, לא הייתה פלסטינאית. נוצר משהו על ידי הפלסטינים בארץ, על ידי הפלישתים שבאו מיוון, ועל ידי אלה שקוראים להם עכשיו פלישתים, פלסטינאים. לא היה דבר כזה. תרשה לי לחזור לשאלה קודמת. שוב נחזור לרגע לשנות ה-30. באותם הימים אתה גרסת כי הסיבה העיקרית לכך שמן הנמנע להשיג הסכם יהודי-ערבי היא בראש ובראשונה בחולשתנו. וכסיבה שנייה מנית את החולשה של התנועה הלאומית הערבית. מאז עברו לפחות 34 שנים, אנחנו נתחזקנו, והתנועה הלאומית הערבית איננה כפי שהיא הייתה באותם ימים, גם היא נתחזקה. על סמך מה אתה משעין או מבסס את התחזית שלך שתוך 5-10 שנים, 5 עד 10-15 שנים אנחנו נגיע למצב אחר? אני בונה על זה, אני אומר, בהחלט אי אפשר להגיד את זה. אי אפשר לדבר בהחלט על העתיד. כי הנביאים הישראלים, שהנביאים היחידים האמיתיים, הם לא אמרו מה יהיה, הם אמרו מה תהיינה התוצאות עם התנהגות כזו, מה תהיה התוצאות עם התנהגות כזו. אבל לא ידעו מה יהיה, כי זה תלוי בהתנהגות של אנשים. אבל מידה שאפשר לראות, הגורם העיקרי עכשיו זה מצרים. זו המדינה הכי גדולה, ובראש המדינה הזאת עומד האיש הכי מוכשר בקרב המנהיגים הערבים, זה נאסר. הוא אינני רואה את הדבר העיקרי שנוגע למצרים, שאין לי בו נתון רק למצרים, הוא רוצה להיות מנהיג עמי ערב. היו לו אמביציות יותר גדולות, גם מנהיג כל אפריקה, למנהיג האסלאם, אבל מזה כבר התייאש. אבל אני לא מניח שעשרות אלפים הסטודנטים שלומדים יודעים את מצב עמם, ועדיין שיש ביניהם חלק גדול, אולי החלק הגדול ביותר, שהם דואגים לקריירה שלהם. הוא רוצה להיות מלומד, הוא רוצה לקבל משרה טובה, משכורת גדולה, אבל אינני יכול לעלות על הדעת שאין בקרבם, שיש 100,000, אין בקרבם 10,000 שהם דואגים לגורל עמם. ועמם הוא אחד המאמנים המתים שנשארו מימי הביניים, שהרוב של העם זה פלאחים. הם עניים, הם חולנים, הם חסרי כל השכלה. אז לא יבינו שיש צורך, יש דאגה פנימית לעם, לתקן את מצבם. הוא עשה כמה דברים עם נאסר, אבל רק בערים הגדולות. אבל את מצב העם לא שינה. ואינני מאמין שאין אנשים נבונים בקרב המצרים, אשר אינם רואים את זה, שיש עכשיו אנשים שרואים את זה, אני יודע, אבל הם לא חזקים דיין. אבל מכיוון שמספרם מתרבה, יש שתי אופוזיציות במצרים, בין קצינים, ואני מבין מדוע, ובין הסטודנטים, בין האינטליגנציה. אם כן, הקצינים, אני מניח מפני שהם מפחדים. אם יעשה איזה דבר, אז ישלקו אותם. אבל בין המלומדים, בין האינטליגנציה, לא ייתכן שלא יימצאו אלפי אנשים שדואגים לעמם.